שלום וברוכים הבאים לאתר חבר. בסרטון זה נסביר כיצד להתמצא באתר. עמוד הבית מחולק לקטגוריות. בקטגוריית תרבות הפנאי ניתן למצוא כרטיסים למופעים והצגות, שוברים למגוון רחב של פעילויות, כרטיסים לאתרים, פארקים ועוד. אל תחמיצו את חבר ידע, המציע מגוון רחב של מסלולים אקדמיים, הכשרות וקורסים. קטגוריית פלוס לחיים מרכזת מגוון הצעות בתחום הבריאות, הספורט והתזונה. בקטגוריית הצרכנות תוכלו לחפש ולמצוא מגוון בתי עסק המעניקים הטבות והנחות במיוחד בשבילכם. בקטגוריית תיירות ונופש תוכלו למצוא מגוון חופשות משתלמות בארץ ובחול. בקטגוריית רכב ונדלן תמצאו הצעות בלעדיות המתעדכנות מעת לעת עבורכם. בקטגוריית פיננסים וביטוחים תמצאו מידע שיסייע לכם להתנהל בצורה מיטבית בתחום. בחבר יש מגוון כרטיסים המעניקים הנחות והטבות. כרטיס חבר של קבע, בעזרתו תוכלו ליהנות בכ-30% הנחה, בנוסף לכל המבצעים והנחות של מגוון בתי העסק. כרטיס חבר טעמים. כרטיס נטען המעניק עד 30% הנחה במסעדות ובתי קפה ברחבי הארץ. כרטיס אשראי חבר מעניק הנחות באלפי בתי עסק ברחבי הארץ. ניתן להזמין את הכרטיס דרך האתר. בלחיצה על הזכאויות שלי בחבר, תוכלו לקבל מידע אודות הזכאויות שלכם במגוון תחומים. בכניסה לקטגוריית החשבון שלי, תוכלו לעדכן פרטים אישיים ולראות את ההזמנות שרכשתם. בעזרת תמיכה ומידע, תוכלו למצוא את מערך שירות וקשרי עמיתים העומד לשירותכם במגוון ערוצי תקשורת. ניתן לפנות במילוי טופס פנייה באתר, מוקד טלפוני, אימייל וצ'אט אנושי. בקטגוריית הכישורים הנוספים תוכלו למצוא את פריסת עמדות הכרטוס ברחבי הארץ וכרטוס ישיר דרך המחשב. בלחיצה על הצג פריסה תוכלו לראות זאת על גבי מפה דינמית. בנוסף, תוכלו לקרוא גם באתר את הדור השבועי שנשלח עליכם במייל אחת לשבוע. שימו לב לדיל השבועי, בו ניתן למצוא מבצעים ייחודיים בקטגוריית צרכנות ותרבות הפנאי. מועדון חבר מאמין כי לעתיד טוב יותר נדרשים יסודות איתנים בחברה ובקהילה בה כולנו חיים. המועדון פועל במספר מישורים ובתוכם התנדבות עובדים, פרויקט אמץ לוחם, התנדבות עמיתים ועוד. לאחר שראיתם את המגוון העשיר באתר, במידה שנותרו לכם שאלות נוספות, ניתן לפנות אלינו 24/7 באתר. בקטגוריית צרו איתנו קשר. אנו מאחלים לכם שימוש קל ונעים.